שנים היא מבטיחה לנו, מיקי, שיום יבוא והיא תעשה מופע יחיד. יום יבוא והיא תהיה לבד על הבמה. זה בדרך, זה כמו בדרך. כמו פיאף, כמו סטרייסנד, כמו לייזה מינלי, כמו כל הגדולות ביותר. אז עכשיו, תתני לנו רמז ממה שתעשי יום אחד. תתחיל עם ידית okay. פיאף, הולך? נתחיל מדית פיאף, זה אי אפשר לתאר. כל פעם שאני בתוכנית שלו רוצה את ידית פיאף. מה יש לה שאין לי, תגיד. בסדר, אני אעשה לך את ידית פיאף, פעם אחרונה. מיקי, קם, עם כל התשואות שבעולם. שלי וחיפשתי אמרגן שיפיק לי ערב יחיד, שיגיד לי מיקי אני הולך איתך על זה עד הסוף. אז היה אחד שאמר, ערב יחיד שלך, תשמעי זה נשמע פנטסטי, נצרף את מוני וברבא, יהיה פיצוץ. והיה אחד שאמר, ערב יחיד, תשמעי אשתי בדיוק מחוץ לבית, אולי ניקח איזה חדר בבית מרון, נדבר על זה? והיה אחד שהגדיל מכולם ואמר, ערב יחיד שלך? וואלה זה יכול ללכת, והלך. עד שמצאתי את יוסף גרניום, יוסף גרניום, נכנסתי אליו לגינה, למשרד, אמרתי לו, יוסף, אני רוצה שתפיק לי ערב יחיד. אני לבד על הבמה, אני רוצה תלבושות, מסכים, תפאורה, הכל. בשלב הזה יוסף הוציא מהכיס שלו קופסת עץ קטנה, פתח אותה בשקט, הוציא מתוכה מכשיר קטן, דחף את זה לאוזן ואמר, מה אמרת? לא שמעתי כלום! אמרתי, הנה, הנה, יש לי מפיק, חרש, אבל מפיק. אמרתי לו, יוסף, תשמע, אני רוצה תזמורת ענקית, לפחות 12 נגנים. אז הוא אומר לי, את יודעת מה, בסדר, בתנאי שזו מוזיקה רומנית. יש לי בשבילך תזמורת רומנית קומפלט שנשארה לי מהקרקס הקרואטי. את רוצה את אלדד שרימפס, בסדר, נשלם לו כמה לירות, הוא יבוא לבצע, ויש לך תזמורת. מה עוד? אמרתי לו, בסדר, אני רוצה תפאורה. תפאורה? אין בעיות, יש לי איזה כמה קרשים שנשארו לי מהמדורה של ל"ג בעומר, הנגנים הרומנים עושים גם שיפוץ תפאורות, הם יעשו לך, זה, צלוטייפ, קצת, לוזור אירבן. אמרתי לו, בסדר. ומה אני אשיר? מה שאת רוצה, תשירי, מה שאת רוצה. אמרתי לו, בסדר, אני אשיר, למשל... זה נהדר, תראה, אני באופן אישי הייתי נותן את השיר הזה לזמרת טובה, נגיד ברברה סטרייסנד, הייתה עושה מזה שלאגר. אבל מה איתך? מה את רוצה לעשות? אמרתי לו, אתה יודע מה, אתה צודק, אני כנראה צריכה לעשות משהו הרבה יותר דרמטי. קוידה ול מרלוצ'יקה, את הירפארט אל ונטו, סולה וקיה תרצה, פרנטי על גולפו די סוריינטה. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai. אז מה אומר לי? אני הייתי מביא בקיץ את פברוטי לארץ, הוא היה עושה את הסיר הזה בפארק המים באשקלון, אני מסודר לכל החיים. תראי, אני רוצה להגיד לך, מיקוצ'קה, איך אני רואה את הערב שלה, כן? הופעה זה כמו פגישה עיוורת. את זה את, הקהל זה הבחור. כן? את מזמינה בחור אצלך בבית, מה עושים? דבר ראשון, נכנסים בהול. מה נשמע, מה העניינים? נו, תיכנס, נכנסים. עוד פעם, מה נשמע, מה העניינים? נכנסים בסלון. עוד פעם, מה נשמע, מה העניינים? קצת פיסטוק, קצת אורנג'אדה, היה טוב, היה גרפס, היית בחדר שינה.
Ot pa manish ma manianim, nu, i antiparazi. I antiparazi, i antiparazi, i antiparazi. Greșeloș pa mi antiparazi, pa cură lega baita. Mauzoher. Pistuk, lo. Oranjada, lo. Manish ma manianim, lo. Mauzoher. I antiparazi. Vezeu rats ve mi saperle haverim, nu? Az lo cavala la oranjada. Ieș la caele țiții, m-a trecat panasim. Ieș la hraglai, m-a mudim, e vanim, a trecat afora. Ieș la col. Haval și ani hereș. Demet. Cam o le aiom cartis lofa, și șim, și vim șekel, at ni hneset la bama, a ni sam lach pe jachet no cețim, ca al kibel kvare srim șekel. A crezet asica că-i macatev, că-i morită, o de srim șekel. Botloit halte da ver. Așav nagid, te sa prip diha, nagid lamale David Levi e sfata in caele, kiu e anac mi aba și lău, o de srim șekel. Kvar ca alki bel și șim șekel, așav magia finale, te halki prasim, a te-o dat mami, ți-e diel heșbonec. Te halki prasim, ca alki bel șmonim șekel, cam au și lem cartis, și vim șekel, uș, haiav lac eser șekel odef. Veze blize, blita, hat ve blihi cuim. אמרתי לו, חבל, דווקא תחת יש לי. חיקויים אני יודעת לעשות. למה לא אמרת קודם, היינו חוסכים גם את הפיסטוק? נו, תרביצי חיקוי. Thank you.